אנשים מחכים אותי אחי אני יודע ובכל יום שעובר אני שומע מאה המון סגנון שמחלחל לך על הראש מבעבע אתה רואה במעריקה אתה עולה עליה הוגע קולע תן לי רק להתחרע לא מפסיק לירוק עד שהמיקרופון צובע מתחרים אוכל עד שאני נהיה שבע לרמקולים קורע תן לקהל להשתגע מי ב-DACP ביתי מי הפך להיות חייל אמיתי סבלימיני ליריקלי זה אני אנלוג או דיגיטלי מקורי וזה לא מקרי שאני לא לבד מספר אחד ישראלים עצבנים להתפקד מיד כל אחד זרד מלומד היום שאנחנו יד ביד זה עבד לא חדש נולד שמקשיב למילים קולט מסרים בעת נכלבים אמת לפנים בועט במקום ללכת בחיבוק ידיים כי לומדים לשחות אם לא רוצים למות במים האדריכלים קבוצת הטאג הולכים ומתרבים כל החיילים הפכו להיות המפקדים חברות התקליטים אותנו לא מסנברים לא מתאים להיות כלואים בסורגים מילוליים חייל אוניברסלי וירטואלי חבל לי הכל נשמע נאלי רק אני אוראלי כאילו דידי לא קל לי הכל בנאלי מה קרה לי? אסימון נפל לי יסופה לי תחת עם הפינאלי סבלי מנאלי שאלתי למה דלי? למה דלי? הכל נפלא לי גלי עלתה לי ירדה לי ובלה לי עולה עולה לי נו כמה זה עלה לי? לא נורמלי פנומנלי בעברית אני מקביל לאלי קראו לי סלבדור דלי מתל אביב ועד נודע לי מקפיץ פנות כמו קנגרו הידראולי אמסי קרימיני מנאלי יושב על אינסטרומנטל כמו נהג רלי על הרלי האגדה כמו בוב מרלי מפיל מתחרי כמו מוחמד עלי אז מי ב-DACD ב-ITB הפך להיות חייל אמיתי אמסי קרימיני מנאלי אני אנלוג או דיגיטלי שיט מקורי וזה לא מקרי שאני לא לבד מספר אחד ישראלים עצבנים להתפקד מיד כל אחד שרד מלומד היום שאנחנו יד ביד זה עבד בשכונה שלי כולם שומרים על החברים שלהם ואם אויבים באים להם יורים בהם החיים לא מוותרים להם לא מדברים ולא סוחים להם עד שקליברים גדולים נעלמים להם מקללים ומקניטים להם כולם שומעים שירים שלי ומקליטים להם לומדים את המילים ומזייפים להם מתפללים לאלילים שלא עוזרים להם כל המילים וחרוזים שלא יוצאים להם תבין הם יש להם שם נשק מתקדם בכל זאת אף אחד מהם לא ראפר מהמם תן לו ביט חדש ייקח לו לפחות שתי דקות להתאקלם אוכל לו את הלב לראות אותי זורם אומר לחבר'ה שלו אחי אתה ישן אני רק הולך ומתחמם כמו יין טוב שמתיישן מילים פשוט מאוד זומות לי מהווה גם כן אם אני לא רושם תגידו מי ב-DACD מי מי פה חייל אמיתי מי ב-DACD מי מי פה חייל אמיתי תגידו מי ב-DACD מי פה חייל אמיתי מי ב-DACD מי פה חייל אמיתי? אז מי ב-DACD ביתי מי? הפך להיות חייל אמיתי סבלימיני ליריקלי זה אני אנלוג או דיגיטלי מקורי וזה לא מקרי שאני לא לבד מספר אחד ישראלים עצבנים להתפקד מיד כל אחד שרד מלומד היום שאנחנו יד ביד זה עבד